רון המפקד, תמר הסגנית, משה יחזקאל, מנשה התימני, אהוד השמן, ושלומית החובשת, חסמבה! לא נכון, גם אבטר, גם רחשי משעלה, לא. אבא, יש לי שאלה. גם אני רוצה להיות באוונג'רס. אתה חכה בשקט. אבל למה? חכה בשקט. אבל למה? חכה בשקט. למה? חכה בשקט. למה? סתם כבר. חזמבה, תראו, אורחים חדשים הגיעו. חזמבה, אורחים חדשים הגיעו. חסמבה, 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 מאלף בית בדרך זי עד שין בית. חסמבה, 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 סודי ומוחלט באמת. חסמבה מתכוננת לשנות את ההיסטוריה, מפרקת משמרים, מכנסת נבלים. חסמבה כבר עברה מה אני אעשה עם החיים שלי? בטסט המעשי היא תבנה את הקשרים. חסמבה, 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 מאלף בית בדרך זי עד שין בית. חסמבה, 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 סודי ומוחלט בהחלט. לא נכון.